טוב, בוא נראה מי יכול לעבור אותנו. יופי, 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 הופ, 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 לקפוץ מעל הרגש, מעל הרגש. אנחנו חפותים, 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 חפותים. תוקע ששה, מי שתוקע ששה. הופ, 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 הופ. הופ. וואו, זה מתחיל להיות מהר, האנשים הם, זה ממהר. וואו, זה בטירוף. Ya, pika puka puka, pika puka puka, syukur. מי שיכול לעקוף את 465 אז יקבל משהו, נחשוב על מה, אבל תהיה הפתעה. אבל לעשות לנו דואט, לשתף כאילו לעשות איתנו לעשות דואט, אתם יודעים מה זה דואט, אז תעשו שיתוף ביחד, שנראה, ומי שיכול לעקוף, יעקוף את 465, מי שיכול לעקוף את זה, אז יש הפתעות.